ברוכים הבאים, אני איתי, וכאן איתי קפון, יובל, קפון, יובל, אותו דבר. אנחנו משחקים בקסטל קראשרס בערוץ החדש שלנו. ומה זה הדבר הזה, קפון? בוא נסביר קצת על הערוץ. הערוץ יהיה יותר גיימינג וסיפורים, ונשתדל כמה שיותר לענות לתוכן שאתם אומרים. אתם אומרים נגיד, תשחק Call of Duty? נשחק Call of Duty. תגידו מה שאנחנו נשחק, אנחנו נשחק. אלא אם כן זה לא יהיה לכיף לנו. נגיד משחקים שאנחנו לא אוהבים, אז אנחנו לא נשחק. רק שתדעו, אני האדום והוא הכחול. כן. והנסיכה האדומה היא שלי. הכחולה, סליחה. כן. ואם לא הבנתם מה זה המשחק הזה, המשחק הזה הוא משחק של כמה אבירים, 4 אבירים, אפשר 2, אפשר 1, אפשר 3, שנלחמים כדי להציל 4 נסיכות, מתאים ל4 אנשים, כל אחד לוקח אחד. קוראים למשחק קסטל קראשר, כל מי שרוצה. כן, מי שרוצה להוריד, לקנות, בדרך שאתם רוצים, לקנות, משחק שמאוד שווה את הכסף לפי דעתי. כן. מאוד מעניין, מעביר את הזמן, ממש מהר. יש עליו רק 3 שעות, כי אתמול קנינו אותו. אוקיי. לך אולי 3 שעות חמוד. כן, הוא כבר התקדם בלעדיי. ב3 שעות אני לבל 13, הוא לבל 15. אם אתם לא רואים איך אני בודק, למעלה יש חץ כזה ליד הקשת שלו, האדומה. יש 15, אני אשים קו כזה שיראה לכם. וקסטל קראשר זה משחק מאוד כיף, ממכר, אני הייתי אומר. הוא מאוד ממכר, אני ממליץ לכל אחד לשחק בו. פעם אחת לפחות לנסות. בהתחלה ניסינו, לא אהבנו. תראו באיזה שלב כבר אנחנו הגענו. וכל זה, אנחנו הגענו את זה ל3 שעות. חזור אחורה! אני מנסה, דביל. כן, אז כל זה השגנו ב3 שעות. אל תקראו לנו ככה שאני ממש בערוץ בנוסף יהיה כל מיני קטעים מצחיקים שלפעמים נעלה. פאני מומנט וכאלה. כן, פאני מומנט. נשחק כמעט בכל משחק אפשרי. כמעט. אם יהיה לנו תקציב לזה. וכן, אנחנו עכשיו נתחיל לשחק. אמן. כן, אם אתם לא רואים הנסיכות שם, ברור שתראו את זה, אתם לא עיוורים. הנסיכות שם. ואנחנו צריכים להטיל את האדומה, כי אנחנו עכשיו... הם לקחו לנו את חולי! נו, אני יודע. זהו, אז אתה הורג אותם. וואו, יש גם מרביץ לי גם ואנחנו כבר עברנו את השלב הזה, אז זה די קל לנו. ומה שחשוב לציין זה שנעשה let's play, זה כל משחק, לפחות 2 פרקים, 4 פרקים לכל משחק. ככה שאתם תהנו וגם אנחנו. give me money, mega money. קח את המאני. אני לוקח רק את זה, קח אתה שם. הנה. עכשיו אנחנו עושים קרב עליה, זה מה שמאוד אהבתי, כי אז PvP. יש לנו כמעט את אותו כוחות, רק שהוא עכשיו יותר חזק ממני בגלל שהוא על הרמות ואני לא. כמו שתי סתומים משחקים. כן, סתם טומטמים. פרג אותי. ואני ניצחתי, ייי! זה... איך הוא יצרפת אותה? יצרפת אותה. תעלמו מזה, אל תראו אותו, לא צריך. למה אתה מדלג, דביל? נכון. הפרק הזה יהיה די קצר מהרגילים. לא עובד. הפרק הזה יהיה די קצר כי
אנחנו רק רצינו להעביר לכם את הערוץ, שתירשמו אליו וכל זה. אם תרצו עוד תרשמו ממש חשוב לנו. וכן. זה לא הוגן, תגדינו. אם אהבתם, לא לשכוח לייק, סאב וקומנט. ויהיו עוד פרקים, אל תדאגו, ונעלה בקצב מטורף. אז גם כי זה תירשמו. החופש הגדול. כן, בגלל שזה החופש הגדול, קצב מטורף. אני עולה לכיתה ו' אז יהיה לי עומס בחומרים. אז לייק, סאב וקומנט. אתה עולה יאללה, לכיתה ביי ו'. חברים.